אני רוצה. לא, זה איך הרצון מגיע אליך, אוקיי, אבל מה, מה, מה זה, מה פירוש רוצה? מה זה רוצה? מה, מה מייצג הרצון הזה? מה הוא אומר? שאתה אומר, אני רוצה שהכיסא הזה יעמוד שם. אני רוצה שהגוף הזה יחיה לנצח. מה? פער אולי. נכון, פער. בין מצוי לרצוי. לא. בין אחרי שאתה רוצה, אחרי... כן, יפה, בדיוק. תראה, אחרי שאתה רוצה, אז יש פער במה שאתה רוצה למה שיש. אבל מה פירוש רוצה, פירושו, אני חושב שזה לא מספיק טוב. נכון. אני רוצה תמונה אחרת. רגע, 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 יש פה משהו שמפריע. מה זה אני חושב שלא מספיק טוב? אבל הטוב עצמו מגיע מזה שאני רוצה. עוד פעם. אני חווה שהדבר לא שלם. המשמעות של הטוב היא זה שהדבר אני רוצה אותו. אז איך אני חושב שהמשמעות של הטוב ולכן אני רוצה? אני אחזור אותה. להגיד אני רוצה להיות צווה, פירושו, אני לא מצליח להיות מרוצה מכך שאני רעב. אוקיי. ואני חושב שאם אני אסווה, אני מרוצה. אבל למה אני חושב שאני לא מרוצה לצווה? זה שאלה אחרת. למה? זה נושא שיחה. זה שאלה אחרת. כרגע אנחנו מנסים לבדוק למה זה שיש רצון, למה זה יוצר בעיה. אוקיי. אנחנו לא בודקים למה יש רצון. למה יש רצון, יש רצון. אבל למה כשיש רצון זה בעיה? למה כשיש רצון? אז באנו, כי רצון פירושו חסר לי. כן. רצון פירושו, אני לא שלם עם המצב. רצון פירושו לא שלם. חבר, אני רוצה להיות שם, פירושו לא טוב לי עם זה שאני פה. זה הפירוש של הרצון. זה הרצון עצמו, אבל איך הוא מתהווה אני עדיין לא הבנתי, ממה הוא מתהווה? מה אתה עושה? מה אתה עוד פעם עושה? לא, קודם כל אני רוצה שתבין. זאת אומרת, אני רוצה ללכת לעבודה, פירושו, אני לא מרוצה במצב העכשווי, אני רוצה שם עבודה. לא, אבל אתה רואה את זה, כאילו בעין. כן. כאילו ביום, בפעולה עצמה, אתה אומר, אני לא מרוצה מזה, לא מרוצה מזה, לא מרוצה מזה, לא מרוצה, אתה כאילו מבין? אז כל רצון הוא בעיה בעיקרון. כל רצון, פירושו בעיה. נכון. עכשיו, למה רצון זה בעיה? כי רצון נוצר לחוויה של חיסרון. אני לא מצליח להבין מה שאתה אומר, כי כשאתה אומר כל רצון הוא בעיה, אני לא חושב שכל רצון הוא בעיה. כל רצון, אני תופס אותו כבעיה, אבל הוא לא בעיה. לא, מה זה רצון? רצון פירושו חסר לי משהו. נו, אז מה? בסדר, אז חסר לי, ואני לא רוצה שיהיה לי חסר. אבל אני תופס את זה כבעיה. זה שחסר לי, אני תופס את זה כבעיה. מה זה בעיה? שחסר לי משהו. מה זה בעיה? שחסר לי. ורצון, פירושו, שחסר לי. בסדר. לכן רצון, פירושו, בעיה. אוקיי, בואו... אוקיי, בוא נמשיך. כי אני... רצון עצמו הוא בעיה. כי יכול להיות שהרצון עצמו גם לא בעיה. אני לא יודע. תקשיב. אני תופס אותו כבעיה כי אני מרגיש אותו חסר. השאלה אם באמת חסר, זה שזה חסר. השאלה אם באמת חסר זה בעיה. מה זה בעיה? אין בעיה. אתה אומר, האם חסר זה בעיה? מה זה בעיה? הרגשה... של? של... אי-סביות רצון. הבנת? אותו דבר. אז אני מרגיש אי-סביות רצון מזה שאני לא סבר. לא, יש בתוכך משהו שגורם לכך שלא תהיה סבר רצון. אוקיי. אתה הולך ברחוב, ב-24 שעות ביום יש לך משהו שאומר לך, עכשיו אתה לא, עכשיו אל תהיה סבר רצון מזה. תשנה. אוקיי, סיימת לשנות, עכשיו אל תהיה סבר רצון מזה. כל הזמן, כל הזמן. עכשיו אל תהיה סבר רצון מזה. עכשיו אל תהיה סבר רצון מזה. מה אתה מבין? זה המצב, קמת בבוקר. כן, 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 מכיר את זה. נכנסה לך מחשבה שאומר לך, תקשיב, אתה יודע, אני לא מרוצה מזה שאני פה, אני צריך להיות שם. טוב, אני לא מרוצה מזה, אני צריך ללכת לחדר, לא מרוצה, צריך להדליק את המחשב, לא מרוצה, צריך להסתכל מה היה, לא מרוצה, צריך לבדוק, לא מרוצה, צריך לקחת, לא מרוצה, לא מרוצה. כן, אבל יש איזה כשאני חושב מחשבה מוגדרת, אני מרגיש את זה. כשאני חושב מחשבה מוגדרת, פתאום יש לי איזו מחשבה, אני מרגיש את העוצמה של החוסר הזה. אבל כשאין לי שום מחשבה בראש... כשבאה מחשבה, זה בא בלגן. אתה מתכוון שככל שזה יותר מוגדר, אתה יותר חווה את זה. כן. אתה בכל מקרה חווה את זה.
גם שאין לך מחשבה, הכוונה שאתה לא יודע מה. יש איזה משהו שם עד בפנים. מה אתה בא לומר בזה עכשיו? אל תעבור נושא. אוקיי. אני גם שלא. לא, אבל נרכז אותך, נרכז. איפה היינו, איפה היינו? בוא נתחיל מההתחלה. אתה בפשיטות. אתה בן אדם, בן אדם פירושו משהו שקיים, אוקיי? בן אדם פירושו משהו שקיים. אוקיי. אוקיי, ואתה קיים, ישות קיימת, ויש לזה כל הזמן. עזוב. אתה, מה זה משנה עכשיו? מה אכפת לך? מה אכפת לך? לא נפרד מכלום. לא יודע, נפרד. אני קיים, ואני מרגיש שאני לא מרוצה מהמציאות. זה המצב, זה המצב הנתון. איך זה מתבטא? שאני רוצה לשנות דברים. זהו, זה הכי פשוט. מה הבנת? יש חוויית קיום. בעצם זה שאתה חווה קיום. לא אמרתי את זה, זה לא אמרתי. יש לך חוויית קיום, ואתה חווה... אתה נמצא, אתה חווה חיסרון, למה? כי אתה רוצה לשנות דברים. אתה חווה חיסרון, לכן אתה רוצה לשנות דברים. לא אמרתי גם את זה. אז מה אמרת? אמרתי, אני חווה חיסרון שהוא מתבטא בזה שאני רוצה לשנות דברים. אוקיי. אז אתה חווה חיסרון... כי אם לא הייתי רוצה לשנות דברים, לא היה לי חיסרון. זה לא יש לי חיסרון, ולכן אני רוצה לשנות דברים. כי יש לי חיסרון בלי קשר לכלום, ועכשיו אני רוצה לשנות דברים. יש לי חיסרון שמתבטא בכך שאני רוצה לשנות דברים. אם הייתי רוצה לשנות, לא היה לי חיסרון. אבל החיסרון עצמו הוא השינוי. אם היה לך רצון... לא יכול להיות מצב שלא יהיה לך רצון לשנות דברים ושיהיה לך חיסרון. מה אתה אומר? תקשיב. אתה ישות שקיימת, שיש בתוכה משהו שגורם לה לא להיות מרוצה ממה שקיים במקביל אליה. אוקיי. אתה מבין את זה? עוד פעם, עוד פעם. אתה קיים. אוקיי. ואתה חווה שאתה לא מרוצה מהמציאות איכשהי. כן. עכשיו, ואם אני אומר לך, במה אתה לא מרוצה מהמציאות? בכל הרצונות, כל פעם שיש לך איזה רצון, זה דבר שאתה לא מרוצה מהמציאות. נכון. יפה. מה עושים עם זה? עכשיו, וזה מלווה אותך 24 שעות ביממה. נכון. מה עושים? מה אתה מבין? אתה מבין? זה שורש הדבר. מה עושים? כן, זה שורש העניין. עכשיו, אם לא תצליח לגרום לכך, יש בתוכך משהו שגורם לכך שלא תהיה מרוצה. נכון. אם אתה לא מצליח להיפטר ממנו, אז אתה בכל מקרה לא מרוצה. לא מרוצה פה, לא מרוצה שם, לא מרוצה שם. אם אתה מצליח להיפטר ממנו, אז אתה מרוצה. עכשיו לא משנה מה אתה, עכשיו איך אתה מנסה להיפטר ממנו, שאתה ממלא את הרצונות. אתה אוכל, אתה הולך, אתה זז, אתה מדבר, אתה פועל. אבל הוא אפילו אומר לך, הוא אפילו אומר לך, טוב, הנה בסדר, טוב, יאללה, בסדר, אתה מרוצה. אין, אתה מרוצה. כל עוד אני לא הדבר עצמו, כאילו, אז... איזה דבר עצמו? רגע, רגע. אם אני... מה, יש משהו שמלא את הרצון שלי? אם? אם יש משהו שמלא את הרצון שלי. אתה הולך לי לפילוסופיה, מה שנקרא. זה לא רב פילוסופיות, אבל כרגע בוא נלך בתחושות, בדברים הבסיסיים יותר. דברים הכי אותנטיים, הכי בסיסיים. אתה מרגיש שאתה לא מרוצה ממשהו. זה נכון? כן. יפה. מה עושים עם זה? מה האפשרויות? יש אפשרות אחת להגיד שאני לא מרוצה לזה? כן, אבל אתה לא מרוצה מזה שאתה מרוצה. נכון. ועל זה סובב כל החיים שלך. כל החיים שלך סובבים סביב ממה אני לא מרוצה. ואיך אני משנה אותו כדי להיות מרוצה, ואז אני לא מרוצה, ואני לא מרוצה, ואני לא מרוצה, ואני לא מרוצה, רוצה להיות מרוצה, וכו' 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 וכו', וככה זה נמשך לנצח. נכון. אוקיי. עכשיו, אתה מרוצה מהמצב הזה? גם כן וגם לא. המצב שאתה לא אכפת לך, לא אכפת לך, אבל... אתה שטוב, שזה... בסדר, אז אני כל הזמן רוצה, אז אני רוצה, ואין לי, וזה, ורוצה, ואני אשיג, ולא יהיה לי. סבבה. יש בתוכך מקום שאומר, לא, אני לא מרוצה מזה שאני לא מרוצה במציאות, ואני לא מרוצה מזה שלא משנה מה אני עושה, אני תמיד לא מרוצה במציאות, לא מרוצה מזה. כן. דהיינו, מה אתה בעצם רוצה? אני רוצה... ממה אתה לא מרוצה? מזה שאני לא רוצה. את? משהו מסוים. למציאות באופן כללי, אוקיי, כן. מזה שאתה לא חווה סביעות רצון למציאות. אני רוצה סביעות, בוא נגיד שאני רוצה סביעות רצון למציאות כל הזמן. של כל הזמן סביעי הרצון.
ההיפוך שלו. כן. שיש לו שני היפוכים, יש לו שני היפוכים. זה או תמיד לא להיות מרוצה, או תמיד להיות מרוצה, זה שני היפוכים. כי אתה מרוצה, לא מרוצה, מרוצה, לא מרוצה, מרוצה, מהמציאות, אתה גם מרוצה וגם לא מרוצה, גם מרוצה ולא מרוצה. אתה אומר, או שיש לזה שני היפוכים אפשריים. יש שני דברים שיכול להיות שאתה רוצה. או תגרום לי שתמיד אני לא יהיה מרוצה, או שתגרום לי שתמיד אני יהיה מרוצה. שני מובילים אותך לאותו מקום. למה שאם לא תהיה מרוצה? כי אם אתה רק לא מרוצה, אתה כבר לא יכול לרצות. אם אתה רק לא מרוצה, אז אין לך מה לרצות. אז הגעת למצב שאתה מרוצה. אוקיי. אבל בוא נלך על הקטע, בוא תראה, יש שלוש אפשרויות. או שאתה תמיד טוב לך, או שאתה תמיד רע לך, או שזה באמצע, נכון? נניח שזה שלוש. נניח שזה שלוש. עכשיו בוא נראה. כרגע המצב הוא שגם טוב לך וגם רע לך, בתנודתיות. וזה לא מספק אותך. אתה אומר, אני רוצה או רק טוב או רק רע, או שאני מרוצה מזה שזה גם טוב וגם רע. בוא נגיד לך לאיפה זה מוביל, אוקיי? צד. איך התחיל השיחה שלנו שאמרת, אני לא יודע מה אני רוצה, נכון? לא יודע מה אני רוצה, אני מרגיש כזה מוזר, לא יודע מה אני רוצה. לא, אני סבבה שלי, אני לא יודע כאילו... בסדר, עכשיו תגיד לדעורים. מהצד שאתה סבבה שלך, אתה בסבבה שלך. אני לא יודע, אני כבר רגיל כל כך להיות בחיפוש, אולי אני... בפריילוף, כאילו. אתה יודע מה אני מדבר? אתה מצליח להזדהות עם מה שאני מדבר? אתה מצליח להזדהות עם המחשבה שלא מרוצה. אנחנו דורים עליה עכשיו. מסורת. זה לא מורכב כל כך, אוקיי? בוא נתחיל עוד פעם, בפשיטות. יש תודעה שלא מרוצה מהמציאות. הבנתי. עובדה, מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? תשובה, או סובלים מזה, או נהנים מזה, או מתפטרים מזה. אוקיי, עכשיו אני מסביר לך איך אפשר לעשות מודעתיות, איך אפשר לשנות את המצב, איך אפשר לשנות את זה. יש מצב נתון, אתה קם בבוקר ויש לך מחשבה, תקשיב, אולי תקום. אוקיי, קמת. תקשיב, אולי תלך למקלחת עכשיו. הלכת, תקשיב, אולי תצא. אולי תנעל את הדלת. כל המחשבות, כל מיני, כאילו, לא. מה אכפת לך שדלת פתוחה? לא, אולי תסגור. תוציא את המפתח. למה? לא אפשר לסגור לשיר? לא, תסגור. תוציא, תכניס, תלך, תזוז, שב, קום, שים. אתה מבין? עכשיו, מה עושים עם זה? מה עושים עם הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? כל מיני משהו, כאילו, אתה כאילו בלופ, ומה עושים איתו? עכשיו, מה נובע הלופ? יש פה שתי אופציות, או לצאת מהלופ, או ליהנות מהלופ, או לסבול מהלופ. עכשיו, בעיקרון, כל ההבדלים נובעים, הסיפור הוא תחושה של חיסרון, אתה חווה שמשהו חסר, אתה חווה אי סביעות רצון, אתה חווה שמשהו פה, בתמונה פה לא בסדר, אתה אומר, אני צריך את התמונה הזאת לשנות קצת. יש בתמונה אפשרות שאני אמות, אני רוצה לשנות את האפשרות הזאת. משהו כזה, בסדר? עכשיו, זאת אומרת שאתה חווה שיש הבדל, עכשיו, ולמה זה קורה? כי אתה חושב שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו. לדוגמה, אתה אומר, יש הבדל בין, יש